נפתור שאלה עכשיו, משאלון 582, זה קיץ 2023, מועד ב', שאלה אחת, גיאומטריה אנליטית, יש פה מעגל ואליפסה. טוב, נתונות הנקודות A, 0.28 ו-B, 16.0, הקישור השאלה נמצא למטה. אז אפשר כבר לשים אותם על מערכת צירים, בואו נראה. נקודה A היא 0.28, אז אפשר לרשום פה A, 0.28. ונקודה B שהיא 16.0. B 16.0. מיצו את משוואת המקום הגיאומטרי שעליו נמצאות הנקודות C המקיימות AC בריבוע ועוד BC בריבוע שווה ל-1320. אז נכון שאנחנו לפעמים במקומות גיאומטריים אנחנו הרבה פעמים חוששים, אבל זה דווקא כאילו ממש נאמר שקוף. הלוא איך אנחנו ניגשים למקום גיאומטרי? אנחנו מסמנים נקודה מסוימת שמשקפת את התנאים של המקום הגיאומטרי, נניח נקודה C, והם מסמנים אותה ב-XY, ממלאים את התנאי שהיא מקיימת, שהמקום הגיאומטרי מקיים, והם מנסים למצוא קשר בין XY. מנסים למצוא קשר בין XY. אז מצא את המשוואת המקום הגיאומטרי שעליו נמצאות כל נקודות C שמקיימות את זה. AC בריבוע, האורך של הקטע AC בריבוע, ועוד האורך של הקטע BC בריבוע שווה ל-1320. אז תמיד הקושי זה לבנות משוואה שמקשרת בין XY, אבל פה זה ממש, זה AC וזה BC. איך נבטא? בעזרת נוסחת דיסטנס, נבטא את AC בריבוע. איך זה הולך? X פחות X, נעשה מפה לפה. X פחות 0 בריבוע, ועוד Y פחות Y בריבוע, Y מינוס 28 בריבוע, זה AC בריבוע, נכון? ועכשיו נבטא את BC בריבוע. X פחות X, אז ועוד X פחות 16 בריבוע, ועוד Y פחות 0 בריבוע, ועוד Y בריבוע. וזה שווה ל-1320, וזה המקום הגיאומטרי. לכאורה הסתיימה השאלה. תלמידים שואלים, ואם אני השארתי את זה ככה, האם זה בסדר? כן, אני רק אומר לכם עוד מעט, זה מעגל, בסדר, אנחנו נגיע לזה שזה מעגל. האם זה כן? כן. האם זה בסדר? זה כן. כלומר, אם רוצים ממש שנזהה את המקום הגיאומטרי, אומרים לנו נמצא את המקום הגיאומטרי, וזהה אותו, או משהו כזה. ואם לא, והשארתי את זה ככה, אז כנראה בהמשך אני אצטרך כן לזהות את המקום הגיאומטרי, כי אחר כך לא אוכל להמשיך את הסעיפים הבאים. אבל נטו, אפשר לקבל על זה נקודות, מקבלים על זה נקודות. אבל אנחנו נתחיל לזהות, רגע נפתח סוגריים. בואו נראה, x בריבוע פלוס y בריבוע מינוס 56 y פלוס, הכנו את זה, 28 בריבוע, 784, ועכשיו אנחנו פה, ועוד x בריבוע מינוס 32x, ועוד 16 בריבוע. שזה 256 פלוס y בריבוע שווה 1320. אני ארכז את כל ה-x'ים יחד, זה 2x בריבוע, ומיד לידו אני אשים את זה, מינוס 32x. כנ"ל עם ה-y'ים, y בריבוע, y בריבוע, זה 2y בריבוע, ונשים לידו את זה, מינוס 56y. את אלה אני מעדיף, זה סיימנו, את אלה אני מעדיף להעביר לצד השני במינוס, אז זה יהיה 1320 מינוס 256 מינוס 784, זה 280. אפשר לחלק ב-2, נחלק, זה מצמצם לנו את זה, פלוס y בריבוע מינוס זה 28, y שווה 140. עכשיו אנחנו נעשה מה שנקרא השלמה לריבוע, השלמה לריבוע. אני יודע שזה, זה בעצם מתפרק ל-2 כפול 8, נכון? אז זה מזכיר לי את הנוסחה, איזה נוסחה? A מינוס B בריבוע, שהיא בעצם A בריבוע מינוס 2AB פלוס B בריבוע, כן? A בריבוע זה בעצם ה-X בריבוע. פה אתם רואים מה כתוב? 2 כפול A, 2 כפול, זה ככה. 2 כפול A כפול B. ה-B שלנו זה 8.
בסדר, אני עושה במהירות כאילו השלמה לריבוע. אז בעצם, תראו מה שאני עושה. אני ארשום את זה, b זה 8 אמרנו, אז זה x מינוס 8 בריבוע. רק שאני יודע שאם אני אפתח את הסוגריים, אני באמת אקבל את זה, x בריבוע מינוס 16x, רק שיתווסף פה 64. אז הוספנו לאגף הזה 64, אז בואו נוסיף גם לפה 64, כדי שיהיה מאוזן, משוואה צריכה להיות מאוזנת. או אם עושים את זה, אפשר לעשות מינוס 64 ליד זה. אני מעדיף להוסיף לאגף השני. אז עשינו את זה אותו דבר עם ה-y. ועוד, שימו לב, זה מתפרק ל-2 כפול y כפול 14. בסדר? אז זה 2 כפול a כפול b. זה ה-a שלנו, a בריבוע, זה ה-a וזה ה-b. אז אני אהפוך את זה ל-y מינוס 14, y a מינוס b בריבוע. מה התווסף לנו פה? כן, הלוא אם אני אפתח את זה, זה y בריבוע מינוס 28y ועוד 14 בריבוע, שזה 196. קיבלנו את זה, את מה שאנחנו צריכים, y בריבוע מינוס 28y, אבל בגלל שכתבנו את זה בצורה הזו, הוספנו לאגף שמאל 196, לכן נוסיף גם לאגף ימין. זה נקרא השלמה לריבוע. אז בואו נראה כמה זה מסתכם, 140 ועוד 196 ועוד 64, זה צריך להיות מספר עגול, זה 400. ובאמת, איזה מקום גיאומטרי קיבלנו? קיבלנו מעגל. מעגל שמרכזו ב-8, 14, והרדיוס שווה 20. בסדר? שוב, מקבלים נקודות, שוב. אם הם רוצים שאני אזהה את המקום הגיאומטרי, אז ישתמשו בזה בסעיפים הבאים, כדי שאני אזהה את המקום הגיאומטרי, ויהיה חייב להביא את זה למצב הזה. נעבור לסעיף ב'. את המקום הגיאומטרי שמצאתם בסעיף א', מזיזים 8 יחידות שמאלה ו-14 יחידות למטה. כך שמתקבל מקום גיאומטרי חדש. המקום הגיאומטרי החדש חותך את ציר Y בנקודות E ו-G, E מעל G. הנקודות F1 ו-F2 הם מוקדי אליפסה קנונית שעוברת דרך נקודות E ו-G, גם תואר בסרטוט הזה. מצאו את נתון כי המרחק בין הישרים EF1 ל-GF2 הוא 24, טוב, זה מידע שאנחנו צריכים לעשות איתו סדר. אז את המקום הגיאומטרי, בעצם את המעגל שמצאנו, אני לא אסרטט אותו, הזיזו 8 יחידות שמאלה ו-14 יחידות למטה. בואו נסתכל רק על מרכז המעגל. מרכז המעגל היה ב-8, 14. מזיזים אותו 8 יחידות שמאלה. אז עכשיו המרכז שלו נמצא על ציר Y, 0, 14, אבל מזיזים גם 14 יחידות למטה, 8 ו-14 למטה, זה מזיז את הנקודה הזו, את מרכז המעגל, בדיוק לראשית הצירים. הרדיוס של המעגל לא משתנה, זה שזזנו אותו, פשוט לקחו אותו איכשהו, 1, 2, ויש לנו מעגל קנוני, בסדר? שמשוואתו זה x בריבוע ועוד y בריבוע, עדיין שווה 400 משום שהרדיוס לא השתנה. עכשיו נפרק את זה. המקום הגיאומטרי הזה מזיזים, הבנו. כך שמתקבל מקום גיאומטרי חדש, המקום הגיאומטרי החדש חותך את ציר x בנקודות e ו-g כאשר e מעל g. אז בואו נמצא את זה, זה בעצם חיתוך עם ציר ה-y, חיתוך עם ציר y, מציבים x שווה 0. 0 בריבוע זה 0. יוצא y בריבוע שווה 400, אז y שווה פלוס מינוס 20. אז אנחנו יודעים את השורים של נקודה e זה 0, 20, ו-g זה 0, מינוס 20. ואז מחברים אותנו עכשיו לאליפסה. הנקודות F1 ו-F2 בסרטוט, הם צרפו את הסרטוט, הן מוקדי אליפסה קנונית שעוברת דרך הנקודות e ו-g. אז האליפסה שלנו עוברת בנקודות 0, 20, ו-0 מינוס 20. F1 ו-F2 מוקדי האליפסה קנונית שעוברת דרך נקודות E ו-G. כמתואר בסרטוט, נתון שהמרחק בין הישרים EF1, אולי נזיז את זה לפה קצת, וגם את זו לפה קצת. F1 ו-F2. בין EF1 לבין הישר GF2 זה... בין שני הישרים האלה הוא 24. מיצו את F1, שלב ראשון, ואחר כך מיצו את משוואת האליפסה. אז בואו נתחיל לעשות לעצמנו סדר. מה זה כשאליפסה חותכת את ציר Y? מה זה בדיוק מבטא? בואו נראה. משוואת אליפסה, קנונית,
x בריבוע חלקי a בריבוע ועוד y בריבוע חלקי b בריבוע שווה 1. אז חיתוך שלה עם ציר y מציבים x שווה 0. 0 בריבוע 0 חלקי a בריבוע זה זה. יוצא ש-y בריבוע שווה b בריבוע. אז y, החיתוך שלה עם ציר y זה b ומינוס b. אז כבר אנחנו יודעים מה זה b. b שלנו זה 20, זה החיתוך עם ציר y. אז b שווה 20. a אני לא יודע, אבל אני יודע שהמוקד של פרבולה זה c, פסיק 0 ומינוס c, זה השמאלי. ואיזה קשר מתקיים בין a, b ו-c? מתקיים ש-c בריבוע שווה a בריבוע מינוס b בריבוע. כל אחד כותב את זה בדרך אחרת, אבל זה אותו דבר. אוקיי, אז עשינו סדר, מצאנו את b, אנחנו יודעים מה זה אליפסה, אנחנו יודעים מה זה c, המוקד, סימנו. עכשיו אומרים לנו שהמרחק בין שני הישרים האלה הוא 24 יחידות. בואו נתבונן קצת ונראה את דבר כזה. אנחנו רואים אלה שני משולשים חופפים, אפשר לראות את זה בוודאות, זה 20, זה 20, זה C, זה האורך שלו גם C, פה 90 מעלות, 90 מעלות, בסדר? הם חופפים, אפשר גם להבין שהם ישרים מקבילים, כן? מהחפיפה למשל, הזווית הזו שווה לזו. אז הנה יש לנו זוויות מתחלפות בין מקבילים שוות, אם זוויות מתחלפות בין ישרים שוות, אז הישרים מקבילים. אז אפשר לעשות שני דברים, אנחנו נעשה את זה בשתי דרכים. אחד, זה ישרים מקבילים, אז אפשר לעשות מרחק בין ישרים מקבילים, יש לנו נוסחה למרחק בין שני ישרים מקבילים. הנוסחה הולכת ככה, d שווה c1 מינוס c2 חלקי שורש a בריבוע ועוד b בריבוע. תכף נדבר על כל אחד ואחד מהם. ואפשר לעשות מרחק נקודה מישר, הנה ככה, הנה זו הנקודה וזה ישר. מרחק נקודה מישר, כי זה מרחק בין שני הקווים, אז מרחק נקודה מישר או זה. טוב, לשם כך, בואו נתחיל ממרחק נקודה מישר. מרחק נקודה מישר, בואו נרשום גם את הנוסחה, זה a, x1 ועוד b, y1 ועוד c, חלקי שורש, a בריבוע ועוד b בריבוע. זו הנוסחה. לשם כך אנחנו צריכים את המשוואה של הישר הזה. בואו נבטא את השיפוע שלו. y פחות y, 0 מינוס מינוס 20, זה 20, חלקי מינוס c פחות 0, מינוס c. אז זה השיפוע שלו. משוואת ישר שווה, זה y שווה mx ועוד b, m זה השיפוע, אז אפשר לרשום כבר y שווה מינוס 20 חלקי c, x ועוד b. b זה החיתוך עם ציר y. אפשר לרשום מינוס 20. אז יש לנו את המשוואה הזו, רק בואו נביא אותה בצורה כזו של שווה 0, כי אנחנו רוצים להשתמש בנוסחה הזו. לא צריך לכפול ב-c, כי c ידבק לנו פה לכל מיני מקומות, אולי עדיף להשאיר את זה ככה. 20 חלקי c, x ועוד y פלוס 20 שווה 0. אוקיי. עכשיו יש לנו את משוואת הישר, זה ה-a שלנו, ה-b זה המקדם של y, כלומר 1, וזה c. זה המשוואה של הישר הזה, עכשיו נעשה מרחק נקודה מישר. מרחק נקודה מישר זה הולך ככה, d זה 24, אמרו לנו, שווה. a זה זה, 20 חלקי c, 20 חלקי c, כפול ה-x של הנקודה, כפול מינוס c. כן? זה חלקי, סליחה. הנקודה שלנו זה זו, זה הישר וזו הנקודה. אם הייתי עושה את המרחק מפה לפה, זה היה הפוך, זה. הנקודה שלנו זה c ו-0. אוקיי, אז עוד פעם, a כפול x1 כפול c. ועוד, b, המקדם של y זה 1, כפול ה-y של הנקודה כפול 0. נרשום את זה. ועוד c, c זה 20. ערך מוחלט, חלקי a בריבוע, אני ארשום את זה כמו שהוא, 20 חלקי c בריבוע, ועוד b בריבוע, זה 1 בריבוע, זה 1, שורש. c ו-c מצטמצמים, נשאר לנו פה 20, 20 ועוד 20 זה 40, ערך מוחלט של 40 זה 40, נשאיר את זה ככה. נעשה, אם אתם רוצים כפל בהצלבה, זה כפול זה, אז יוצא לנו 24,
כפול השורש, השורש אני כבר פותח פה את הסוגריים, 400 זה 20 בריבוע, חלקי C בריבוע, פלוס 1. שווה ל... סבבה, שווה ל-40. אפשר לחלק ב-24, אולי נחלק ב-24, זה 40 חלקי 24, 5/3. שווה לשורש הזה, 400 חלקי C בריבוע פלוס 1. זה אני צריך, אז אנחנו נלך לפה רגע, נחזור לפה. אוקיי, נעלה בריבוע, אז נקבל 400 חלקי C בריבוע, השורש מתעדה לנו, שווה ל-25 חלקי 9. אפשר לכפול, לא יודע, ב-C בריבוע, שיהיה ב-C בריבוע, זה יוצא פה 400, ועוד 1 כפול C בריבוע זה C בריבוע, שווה 25 חלקי 9, C בריבוע. את זה ואת זה אפשר לחבר, נעביר את C בצד שני, זה, לצד שני זה 25 חלקי 9 פחות 1, זה נותן לנו 16 חלקי 9 C בריבוע, שווה 400. אני אעשה 400 לחלק לדבר הזה, למקדם הזה. 400 חלקי אנסר, זה יוצא 225, C בריבוע שווה 225, ולכן C שווה פלוס מינוס 15. ה-C שלנו חיובי, אנחנו ניקח את זה 15. זה 15 וזה יהיה מינוס 15. אז C זה 15, אני ארשום כל דבר במקום. זה 15. זה מינוס 15. דרך אגב, זה מה שביקשו, למצוא את F1, אבל אני ממשיך. כל עוד אני יכול, אני אמשיך. שימו לב שאני יכול למצוא את A בריבוע. תמיד אני עושה כל מה שאפשר. זה אמרנו, זה הנוסחה. אז אפשר להציב C בריבוע, זה 15 בריבוע. שווה A בריבוע מינוס 20 בריבוע. שזה B. אני אעביר את זה לצד שני, וזה יוצא לנו 15 בריבוע פלוס 400, זה 625. A בריבוע שווה 625. כבר על הדרך מצאנו את A בריבוע, B בריבוע ואת C בריבוע. עכשיו אני אעשה את זה גם מרחק של שני ישרים מקבילים. שני ישרים מקבילים. לפי הנוסחה הזו. בשביל זה אנחנו צריכים את שני הישרים. משוואה של הישר הזה היא זו. על אותו רעיון נעשה את המשוואה של זה. שיפוע M. זה שווה y פחות y, 20 פחות 0, זה 20 חלקי 0 מינוס 15. זה יוצא, זה לא ידוע. אני עכשיו נצטרך את זה אחר כך. 0 מינוס c, אז זה מינוס c. אז המשוואה של הישר הזה זה y שווה m, שיפוע זה 20 חלקי מינוס c, כפול x, ועוד b. B זה החיתוך של הישר עם ציר Y, ולכן אפשר לרשום בעוד 20. נעביר לצד השני, אז אנחנו מקבלים 20, יש להם גם בעצם אותו דבר, כן? ועוד Y, רק שזה שונה. ישרים מקבילים, בהצגה הזו, ה-A שווה ל-A ו-B שווה ל-B וה-C שונה. אז אפשר היה ישר כאילו לכתוב את זה ולרשום את ה-C. לא חשוב, זה לא מקצר דרך ולא כלום. עכשיו, איך עושים מרחק בין שני ישרים מקבילים? אז המרחק הוא 24, שווה C1 פחות C2. לא אמרנו קודם משהו על זה, אבל פה זה גם לא משנה. C1 פחות C2, מינוס 20, ערך מוחלט. מינוס 20, מינוס 20 זה מינוס 40. חלקיהם, A בריבוע ועוד זה. A בריבוע זה 20, חלקי C בריבוע. ועוד b בריבוע, זה 1 שורש. נקבל, רגע, אני רואה שהכל בסדר, כן. טוב, זה קצת מזכיר קודם, פה אפשר להוציא את הערך מוחלט ולרשום פלוס. נעשה כפול, 24 כפול זה, זה יוצא 400 חלקי c בריבוע, פלוס 1. שווה 40. נחלק ב-24, 40 חלקי 24, זה 5 חלקי 3, ומפה אני לא אמשיך, משום שקיבלנו את אותה משוואה, זה מספיק. קיבלנו את אותה משוואה שהייתה לנו קודם, ופתרנו אותה. אז בשתי דרכים. בסדר? עכשיו אני לא טועה, בסעיף ב'2, מבקשים למצוא את משוואת האליפסה, אז אנחנו כבר מצאנו אותה בתכלס, כי בשביל למצוא משוואת האליפסה, זה צריך את ה-A בריבוע ואת ה-B בריבוע.
אז משוואת האליפסה זה x בריבוע חלקי a בריבוע, שזה 625, ועוד y בריבוע חלקי b בריבוע, 400, שווה 1. בסדר? אז תפסנו את שני הסעיפים יחד. אין זה לא צריך. מיצו את משוואת האליפסה, אנחנו בסעיף ג' העבירו מעגלים המשיקים לישר EF1 לציר X ולציר Y. מיצו את משוואות של שני מעגלים כאלה הנמצאים ברביעים שונים. אז סרטטנו עכשיו את המצבים שיכולים להיות. המעגל הזה, מעבירים מעגל, מעגל המשיק לישר EF1 לציר Y ולציר X. זה מצב אחד, זה מצב שני וזה מצב שלישי. ביקשו שנמצא רק שני מצבים. זה לא יכול להיות, בסדר? פה. כן, כי אם הוא משיק לצירים, הוא לא יכול להשיק לישר הזה. כן, מה המיוחד בישר, נלך על זה קודם, מה המיוחד בישר שהוא נושק לצירים ברביע הראשון? תסתכלו מה שקורה. הנה. מה זה? מה זה המרחק מפה לפה, נכון? זה נקרא רדיוס. רדיוס למשיק, מונח למשיק בנקודת ההשקה. גם זה רדיוס. מה אורך? אז אם זה רדיוס וזה רדיוס, נניח, נסמן את זה ב-R. R, R. מה אורך מפה לפה? זה R. אז מרכז המעגל זה יהיה ב-R. מה המרחק מפה לפה, כל זה? גם R. כי זה רדיוס. אז מה ה-Y של הנקודה הזו, של מרכז המעגל? גם R. כלומר, מצב כזה זה מרכז המעגל שווה גם ה-X, גם ה-Y שווים, וכל אחד מהם שווה לאורך של הרדיוס. בסדר? לאורך של הרדיוס. אז יש לנו פה R פסיק R. נעביר רדיוס למשיק, רדיוס למשיק, מאונח למשיק בנקודת ההשקה. אז מה זה אומר זה שהוא 90 מעלות עם הישר הזה? זה המרחק, כן? אם אני יוצא מנקודה ויוצר 90 מעלות עם הישר, זה המרחק של הנקודה מהישר הזה. אז כנראה נשתמש בנוסחה של מרחק נקודה מישר. אז עכשיו נמצא את משוואת הישר. אני חושב שמצאנו את זה קודם, רק שעכשיו נמצא את זה מספרים. אז בואו נראה. השיפוע זה 20. נכון? 20. זה חלקי מינוס 15. לצמצם זה מינוס 4 חלקי 3. מינוס 4 חלקי 3. אז מאוד קל לומר, הישר שלנו זה y שווה מינוס 4 חלקי 3 x, כי זה השיפוע. ועוד החיתוך שלו זה ועוד b, זה החיתוך שלנו ציר y. טוב, אנחנו צריכים את ההצגה עם a, x וb, y וכו' וכו', אז אולי נכפול ב-3 לפני זה. נקבל 3y שווה מינוס 4x פלוס 60. נעביר את הכל לצד השני, תמיד אנחנו צריכים שה-y יהיה חיובי. אז יוצא 4x פלוס 3y מינוס 60. יופי, זו משוואת הישר ואיתה נפעל. אנחנו עושים מרחק נקודה מישר. המרחק הזה כמובן זה הרדיוס, זה r. אז רשמנו קודם את הנוסחה, r זה המרחק שווה ערך מוחלט של ה-x של הנקודה כפול המקדם. כלומר 4r ועוד המקדם של y כפול ה-y של הנקודה, 3r ועוד c, זה מינוס 60. ערך מוחלט חלקי מקדם בריבוע, 4 בריבוע ועוד 3 בריבוע. 4 בריבוע זה 16 ועוד 3 בריבוע זה 9, זה 25, השורש של 25 זה 5. R שווה, בואו נעשה פה סדר רגע, זה 7 R מינוס 60. ונכפול ב-5, זה יוצא 5 R. יש לנו פה ערך מוחלט, אבל בוודאות אנחנו יודעים שהנקודה מתחת לישר. הנקודה מתחת לישר, לא יכול להיות שהוא ישיק גם לצירים וגם לישר, והנקודה תהיה מעליו, פה. ולכן, אנחנו יכולים להוריד את הערך המוחלט, אבל להוסיף מינוס, כאשר הנקודה, שימו לב, סידרנו את המשוואה ככה שהמקדם של y יהיה חיובי, זה חשוב. ואז אפשר ללכת לפי הכלל הזה, כל עוד היא מסודרת ככה שה-y פה חיובי. ואז אפשר ללכת לפי הכלל שאם הנקודה מתחת לישר, אפשר להוסיף מינוס פה בסוגריים או מינוס פה, זה לא משנה. לא משנה. אנחנו נעביר לצד שני, זה יוצא מינוס 12R שווה 60, ולכן R שווה 5. R שווה 5. זה מינוס 60, סליחה. מינוס 60, R שווה 5. אז זה כבר מרכז המעגל. המרכז שלו זה R, כלומר 5.
וה-y שלו זה גם r, כלומר גם 5, והרדיוס שלו 5. אז זה x מינוס 5 בריבוע, ועוד y מינוס 5 בריבוע, שווה ל-25. ברעיון, כן, אז זה. ברעיון, אני אלך על זה, אולי, או זה, אני גם אראה לכם, לא אראה, אני אראה לכם את הפתרון של זה. אבל הולכים באותו רעיון עם זה. בסדר? אותו רעיון, בואו נראה רק מה הקטע. עוד פעם, גם פה, אולי נעשה את זה קצת יותר יפה בהסבר, שמעגל משיק לצירים פה, והוא ברביע הזה, שימו לב, זה מרכז המעגל, רדיוס למשיק מונח למשיק, רדיוס למשיק מונח למשיק. אז זה, האורך של זה זה רדיוס, והאורך של זה גם רדיוס. אז מה המרחק? בואו נעשה מפה, y. מה המרחק מפה לפה? זה האורך של הרדיוס. אז ה-y של הנקודה הזו זה r. מה המרחק מפה לפה? זה גם האורך של הרדיוס, אז גם r. אבל היות והנקודה הזו ברביע השני, ששם ה-x הוא שלילי, אז מרכז המעגל יהיה מינוס r. מינוס r, ה-y הוא r, והאורך של הרדיוס r. מינוס r, r זה ה-y, כי הוא בחיובי, וזה הרדיוס, ועוד פעם אני עושה מרחק נקודה מישר. מרחק נקודה מישר, כי אם אני מעביר לרדיוס ישר ממרכז המעגל לרדיוס, זה 90 מעלות, ודבר כזה, זה המשמעות של זה, זה מרחק של נקודה מישר. אז גם פה, זה אותו ישר, כן? לא משתנה. אז זה יהיה, הפעם, המרחק R, אבל זה יהיה 4 כפול מינוס R. ועוד 3 כפול R, מינוס 60, זה לא משתנה. חלקי A בריבוע, B בריבוע שורש, זה עדיין 5. אני אכפול, רגע נחזור מההתחלה. אני אכפול 5 כפול R, זה 5R. שווה. מינוס 4R ועוד R זה מינוס R. מינוס 60. גם פה כמובן הנקודה מתחת לישר, ולכן אפשר להוריד את הערך מוחלט ולהוסיף לפה מינוס. אני מעדיף לפה. מינוס R, מינוס 60. זה עובר לצד שני, זה מינוס, זה יהיה בפלוס, אבל לכן מינוס 4R שווה מינוס 60. אם נחלק ל-4, או למינוס 4 זה R שווה 15. אז קיבלנו עוד מעגל, אבל שימו לב, R זה 15. פה מרכז המעגל זה מינוס R, אז מינוס 15. ה-Y 15, והרדיוס 15. ולכן, משוואת המעגל, תכף נראה את השלישי, מה שמצאנו קודם. x מינוס מינוס 15, זה פלוס 15 בריבוע, ועוד y מינוס ה-y בריבוע, שווה לרדיוס בריבוע, 15 בריבוע, הרדיוס הוא 15, אז זה 225 כמו שמצאנו קודם. אפשר עוד שלישית כמובן שאני לא אחזור על זה, סתם ככה במהירות אם אתם רוצים. גם פה האורך של הרדיוס, רק שה-x זה r, ה-y דווקא יהיה מינוס r, והאורך של הרדיוס, מרחק של נקודה מהישר זה r. אם תפעלו את זה, איפה רשמתי לי? יש אחד זה ויש 15, 5 ויש מינוס 10. x מינוס 10 בריבוע ועוד y פלוס 10 בריבוע שווה ל-100 כמובן. זה שלא עשינו, אבל הרעיון אותו רעיון. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני נותן לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.